היי לכולם, אז כמו שהבטחתי, אני אענה לכם עכשיו על כמה שאלות. בואו נתחיל. אוקיי. האם את זוכרת משהו קורע מהצילומים? סצנה אהובה או מרגשת במיוחד? אוקיי. היו מלא סצנות קורעות. כמעט כל סצנה שעשינו ביחד, אני, ניר ואביב, היו פשוט פיפי. אבל דווקא סצנה מרגשת שאני זוכרת ממש, זה סצנה עם אביב, עם עמית רהב. שאני מגלה שהוא יוצא מהארון, ואני מתחבא בתוך האוהל, ואז פתאום אני קולטת את זה, והשיחה שלו שם הייתה כל כך אמיתית ומרגשת, שזה זכור לי ממש. אוקיי, איך היה לצלם את פלשבק מבחינת קאסט? האם הוא מלוכד? ומי הכי עושה צחוקים? וואו, אז קודם כל, מבחינת קאסט, לא יכולתי לבקש קאסט יותר טוב מזה. כולם, אחד אחד, חברים טובים, מלוכדים, נפגשים גם אחרי, יצאנו משם באמת חבורה של חברים מאוד מאוד טובים. ומי הכי עושה צחוקים? אני אגיד שאור ושמש נורא מצחיקות אותי. אוקיי, יש לך ולדריה תכונות משותפות? ככה. יש הרבה משותפות, יש הרבה גם לא משותפות, אבל אם אני מנסה לחשוב מה משותף לי ולדריה, אז אני חושבת שזה האופטימיות. כאילו, דריה היא כזאת אופטימית ומנסה לראות את הטוב בכל דבר, ונראה לי שגם אני מנסה להיות כזאת הרבה פעמים. האם עשית אודישן לדמות אחרת? עשיתי לליהי ועשיתי לניר. ובסוף בסוף עשיתי לדריה, וזה היה נורא מצחיק, כי בסוף גם כשאמרו לי שהתקבלתי לדריה, זה היה נורא מפתיע, אבל לא יכולתי לבקש דמות יותר טובה ממנה, מבחינת משחק וחיבור לדמות, אני מאוד אוהבת את הדמות הזאת. איך הגבת כשהתקבלת לפלשבק? אז באמת כמו השאלה הקודמת, קודם כל גיליתי שהתקבלתי לדריה, לא ידעתי לאיזה דמות אני הולכת, איזה דמות הולכת לעשות. וממש התרגשתי, ממש, אני זוכרת שהייתי בבית ספר וקיבלתי את ההודעה והתרגשתי בטירוף, אמרו לי, ושאלתי את הרגע, אבל איזה דמות? אז אמרו לי, לדריה, אמרתי לי, לדריה? אמרתי לי, לדריה, אני כזה, אוקיי, איזה כיף. איך התחושה להשתתף בסדרה שמעבירה מסרים כה חשובים? האמת שזה משהו שהוא מבחינתי מאוד מאוד חשוב, וזה משהו שהבנתי דווקא תוך כדי הצפייה בפרקים ולא תוך כדי הצילומים. שיש שם באמת איזה משהו שהוא אחר מבחינת תוכנית לילדים, ש... לשנות, יש אפשרות לשינוי אצל ילדים, בחינוך. אני מאוד בעד המסרים שהתוכנית הזאת מעבירה ומאוד תומכת בזה. שאלת השאלות, מה את אוהבת לאכול? וסליחה, אות ויודי יאנג, כששמתו את השאלה שלי, מה את אוהבת בתוך הטוסט? מה אני אוהבת לאכול? אני אוהבת, קודם כל אני פשוט אוהבת לאכול נורא. לא משנה מה, אני נורא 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 אוהבת לאכול. אבל אם כזה חושבים מה הדבר שתמיד יהיה לי הכי מפנק, ולא משנה מתי אני אסכים לאכול את זה, זה פסטה. ורצוי שזה יהיה עם רוטב של שמנת פטריות. כן. בשאלה האחרונה. נו. את תהיי ביום חמישי באירוע סיום? ברור שאני אהיה ביום חמישי באירוע סיום, באירוע הכי מגניב ולוהט, כאילו, ברור, וכולנו נהיה שם, כל הכעס ויהיה הכי כיף בעולם. יעל, תודה שהתארחת אצלי בסלון. תודה, גברת ניב סולטן, איזה כיף, איזה כיף שאת נערכת אותי. ביי, שלום. ביי.